איך יום וחצי של צום בכיפור הולך לכם את כל התהליך? הרי תחשבו על זה, אתם משקיעים כבר תקופה ארוכה מאוד, ומשקיעים עוד יום, ועוד יום, ועוד יום, ועוד, ואז פתאום יש צום. אתם לא יכולים להשקיע והכל הלך לפח. אז עכשיו שאתם מבינים שזה לא באמת ככה, והיום וחצי האלה לא באמת ירסו לכם את התהליך, הנה כמה טיפים מהירים שיעזרו לכם לעבור את הצום בשלום. הטיפ הראשון, כדי לא להתייבש, תשתו הרבה מים ביום שלפני הצום וביום שבו מתחיל הצום, אבל לא לשתות במכה, לשתות בהדרגה לאט לאט. דבר שני, אחת הטעויות הכי גדולות זה לשמור מקום בבטן בשביל ארוחה מפסקת כדי לאכול כמה שיותר, אז לא טוב. תאכלו כרגיל במהלך כל היום, ובארוחה מפסקת תאכלו עד שאתם שבעים. הטיפ השלישי יעזור לכם להבין במה להתמקד בארוחה מפסקת, אז אנחנו לא רוצים לאכול מאכלים עם הרבה מלחים, תבלינים או חריפות מסוימת, כי זה בסוף יגביר את תחושת הצמא שלנו. אנחנו נרצה להתמקד בעיקר בחלבונים, ולאחר מכן גם בשומן ופחמימות מורכבות. הדבר הרביעי זה כמובן להימנע מאימונים אינטנסיביים במהלך הצום או מסביב לצום. אם ממש רוצים להתאמן, אז אפשר לעשות פעילות שהיא בעצימות נמוכה ובהתאם להרגשה אישית. דבר חמישי, והדבר שלא כולנו מחכים, לשבור את הצום. אז בגלל שלא אכלנו הרבה מאוד זמן, אנחנו לא נרצה להעמיס על הקיבה בבת אחת. נתחיל עם החזרת נוזלים לגוף, 2 כוסות מים, לאכול איזה חתיכת עוגה, איזה 2 פרוסות עם דבש או עם קצת ריבה, בעיקרון דברים שהם די כלילים. לאחר כחצי שעה, אפשר כבר לאכול ארוחה יותר גדולה עם 3 אבות המזון. והדבר השישי והאחרון, ואולי אחד החשובים, אם אתם רוצים להתנהל בצורה הרבה יותר פשוטה, קלה, נוחה ומהירה, תורידו עכשיו את אפליקציית סנוטה באפסטור, והרצון הזה יהפוך למציאות. צום קל שיהיה לכם. אני אנקה את כל החרא הזה עכשיו, הנה על דינק.